מה המצב אנשים? הגעתם לספייסי גאדס, אני יורי, תודה רבה שהצטרפתם אליי ולידי אולג. אז בואו נתחיל. 11 עובדות מצמררות על מוות. אין עשן בלי אש. 2 שחקנים שגילמו את איש המלברו מתו מסרטן ריאות. איש המלברו היה דמות שייצרה ליצרנית הסיגריות כדי לקדם את מוצרם במודעות פרסומת שונות החל משנת 1954 ועד 1999. ואולם, מתברר ש2 שחקנים שונים שגילמו את דמותו של איש המלברו הקשוח מצאו את מותם כתוצאה מסרטן ריאות, ויין מקלרן ודייוויד מקלין. משפחתו של מקלין אף תבעה את חברת פיליפ מוריס בעלת מלברו וטענה כי הם אחראים למותו של השחקן. אגב, אם אתם שואלים, השחקן אולץ לעשן עד 5 חפיסות סיגריות ביום הצילומים. המקרה הבא די מצחיק הייתי אומר. האיש שרצה להיות בריא מת משתיית יתר של מיץ גזר. ב-1974, בסיל בראון החליט שהכי חשוב להיות בריא. הדרך בא לשתות גלון אחד של מיץ גזר מדי פעם. למשך 10 ימים הוא התעלם מהאזהרות הרבות שקיבל, וכתוצאה מהמעשה שלו הוא נפטר. קיבל הרעלת ויטמין A, אור קטמטם, כבד הרוס, עד שלבסוף נפטר. המקרה הבא קשה לשמיעה. אם את או אתה אוהבים ללבוש צעיפים, אז המקרה הבא די יזעזע אתכם. בשנות ה-20 של המאה הקודמת, הרקדנית איזדורה דנקן התפארה והקסימה את הסובבים בצווארה הארוך והחלק. היא אהבה לצאת לטיולים והרבתה ללבוש צעיפים ארוכים. לרוע מזלה, השילוב הזה של תאווה וצעיפים לא הלך ביחד. בזמן שישבה במכונית ספורט עם גג נפתח, הצעיף האדום שהיה על צווארה התעופף לאחור ונתפס בציר של אחד הגלגלים האחוריים, ובכך משך אותה לאחור ושיסע את צווארה והטיח אותה על הקרקע. היא מתה במקום. אם עכשיו יש לנו 50 גוונים של אפור, קבלו, פעם היה 50 שעות מול מחשב. לי סונג נולד ב-1997 ומת ב-5 באוגוסט 2005. במקצועו היה טכנאי דודים תעשייתי בדרום קוריאה, אך את שעות הפנאי אהב להעביר מול משחק המחשב הנקרא סטארקראפט. ב-3 באוגוסט 2005 הוא זכה למוניטין העולמי כאשר ביקר בבית קפה הנותן שירותי אינטרנט בחינם, ומת בעת ששיחק במשחק כ-50 שעות רצופות. הוא פשוט נפל מהכיסא, תיאר את הראייה. העיניים שלו היו סגורות, הוא היה בהכרה, אך הבנו מיד שזה העניין רציני. לי הובל במהירות אל בית חולים, שם הוכרז מותו בעקבות אי ספיקת לב, תשישות והתייבשות. מותו הוא אחד מהגורמים הרבים למודעות הציבורית להתמכרות למשחקי מחשב. ועכשיו, אחד המקרים הכי מזעזעים שקראתי, רצח ניצולת השואה ונערת הליווי. שנות ה-90, רוזה ליאונרד, בת ה-90, נרצחה באכזריות רבה בביתה שברחוב אלכסנדר ינאי, בבאר שבע. על פי החשד, הרוצח תקף אותה מינית ונמלט. נעצרו חשודים, אבל הם שוחררו. כמה חודשים לאחר מכן, כמה רחובות משם, נרצחה נערת הליווי, ילנה יורצ'נקו. סימני הרצח זהים לאלה של ליאונרד. גם במקרה זה לא נתפסו הרוצחים. האם מדובר באותו רוצח מסתורי? ועכשיו, רצינו להביא לכם תעלומות מסתוריות ומצמררות לא פחות, ויש כאלה שאפילו לא פוענחו עד היום. רצח מזעזע לא פחות ברוסיה. הטביעו נערה ואכלו את גופתה. על פי החשד, 2 צעירים, קצב ועובד בחנות פרחים, הטביעו נערה בת 16 בעקבות ריב. לאחר מכן, אפו את חלקי גופתה עם תפוחי אדמה וסעדו את נפשם. הנערה נחשבה כנעדרת מאז שיצאה מביתה בדרך לבית ספר. ברשויות סבורים כי היא נרצחה מאוחר יותר באותו יום ב-19 בינואר שב-2009, וכי חלקי גופתה הם נמצאו בשקיות ניילון בפחי אשפה שונים בעיר. דובר העיר, סרגי קפיטונוב, מסר כי 2 החשודים, בני 19, נעצרו ביום שבת. אחד מהם הוא יורי מוז'ונוב, שעבד בחנות פרחים, השני הוא מקסים גולובציך, קצב, שמוכר כמי שזכה לטיפול פסיכיאטרי בשל בעיות נפשיות. סרגי, דובר העיר,
אמר כי החשודים הכירו את קורבן הרצח והיא הצטרפה אליהם מרצונה לדירה סחורה ביום שבו נעדרה. על פי החשד, השניים הטביעו אותה באמבטיה. העצורים אמרו שאכלו את חלקי גופתה משום שהיו רעבים, אמר דובר העיר, שציין כי הם סיפרו בחקירה כי אפו את חלקי הגופה ביחד עם תפוחי האדמה. הם נפטרו משאר חלקי הגופה בפחי האשפה במקומות שונים ברחבי העיר. אתר חדשות מקומי דיווח מפי בכיר בעיר, אנדרי לברנקו, כי המשטרה חושדת שהשניים החליטו לרצוח את הנערה בעקבות ויכוח שפרץ בינה לקצב הצעיר. שני החשודים צפויים לעמוד לדין בגין רצח. האם ג'ק המרטש עבר ברוסיה? המקרה הבא מזעזע גם כן. קבלו, הסבתא המרטשת, רוצחת סדרתית נעצרה בפטרבורג. תמרה סמסונובה, בת ה-68 מפטרבורג, נעצרה בחשד לרצח, ולא סתם, אלא כרוצחת סדרתית בעלת הכינוי האכזרי, הסבתא המרטשת. היא הודתה ברצח 11 קורבנות. תיאורי הרצח שלה מתועדים. משטרת רוסיה מזועזעת מתיאורי הרצח שאותם נהגה לשמור ולכתוב ביומנה ברוסית, אנגלית וגרמנית. שלטון הטרור של הסבתא האכזרית נמשך כ2 עשורים. הסבתא תמרה נעצרה לאחר שצולמה על ידי מצלמות טלוויזיה במעגל סגור בדירה הסמוכה לביתה בפטרבורג. שם נמצאה מוסתרת גופה של הקורבן האחרון שלה בשקית ניילון שחורה. במשטרה כעת משווים קטעים מהיומן העשיר שלה, עם מקרים ידועים על מקרי רצח בלתי מפוענחים שבו קורבנות היו מבוטרים, וחלקי גופות ארוזים בשקיות מפוזרות ברחבי העיר. מה שגרם פחד בתושבים ותסכול רב למשטרה שלא הצליחה לפענח מקרי רצח מזעזעים. הבלשים העלו חשד על סמך ממצאי החקירה כי עובד לשעבר במלון בו בוצע הפשע גם אכל כמה חלקי גופות שהסבתא המרטשת נהגה לוותר וכי הם עמומים מרמת האכזריות ושואלים את עצמם, האם מדובר בקניבליזם? כאשר הגיעו השוטרים לעצור אותה, היא נראתה יותר מודאגת מכך שהעיתונאים היו שם כדי לדווח על המקרה שלה, וכי שכניה בסנט פטרבורג הולכים לגלות מה היא עשתה. בזמן המעצר היא אמרה לעיתונאים, ידעתי שתבואו, זה ביזיון כזה בשבילי, כל העיר יודעת. לאחר מכן היא שלחה נשיקה לכתבים. בזמן המשפט, כאשר השופט ביקש ממנה לשמוע מה יש לה לומר לבית המשפט, היא ענתה, זה מחניק כאן, אני יכולה לצאת? היא הוסיפה, אני מתכוננת להופעה בבית המשפט, זה עשרות שנים, הכל נעשה במכוון, אין דרך לחיות עם הרצח האחרון, סגרתי את הפרק. השופט אמר, שואלים אותי אם לעצור אותך, מה את חושבת? היא ענתה, אתה מחליט כבודו, אחרי הכל אני אשמה ומגיע לי עונש. כשהודיע לה שהיא תוחזק במשמרות, היא חייכה ומחא כפיים. כאשר תמרה נחקרה על ידי המשטרה, היא הודתה בביצוע הפשעים, אבל בלי להיכנס לפרטים, וטוב שכך. הכל מתועד וכתוב ביומנה. בדירתה מצאה המשטרה מסור, סכין וכתמי דם בחדר האמבטיה. מקור מהחקירה אמר, לא ברור אם היא הרבה יותר טיפשה או הרבה יותר חכמה ממה שהיא נראית. אז מה אתם אומרים? האם מדובר בקניבלית או בסבתוש? ועכשיו אני הולך לספר לכם על 2 מקרי מוות די מצחיקים הייתי אומר. מומחה לתזונה נכונה בשם רודל שהתארח בתוכנית אירוח מת מהתקף לב במהלך ראיון בשנת 1971. במהלך הראיון הוא אמר משפטים כמו אחיה עד גיל 100, הלא אם כן ידרוס אותי נהג מונית משוגע. המשך הראיון היה כרגיל, עד שבשלב מסוים היה נראה שהוא מנמנם. והמנחה שאל אותו, אנחנו משעממים אותך? בסימן שאלה. בלי לדעת שרודל בן ה-72 שיושב מולו כבר מת. בשנת 1982, דיוויד גארדמן, בן ה-27 והשותף שלו יצאו לטיול קצר במדבר כדי לראות בכמה קקטוסים. זה תחביב מאוד מוכר באזורם. דיוויד ירה בקקטוס קטן ונהנה מהמראה שלו. הקקטוס התפצל ל2. הוא החליט לנסות על קקטוס גדול יותר, אך התברר שזו הייתה טעות. כי כתוצאה מהירי, הקקטוס בגובה 8 מטר נפל עליו ומחץ אותו למוות. אירוני, לא? הקפיצה הראשונה והאחרונה. פרנץ ריצ'לד, חייט צרפתי, היה אובססיבי לחלוטין בהמצאת מצנח שיכול לשאת אדם במשקלו.
הוא קרא לעצמו החייט המעופף, וארגן אירוע מתוקשר בו הוא יעשה את הניסיון הראשון של המצנח החדש שהוא יצר בקפיצה ממגדל אייפל, בתאריך 4 לפברואר 1912. הוא הבטיח שהוא ישתמש בדמות אדם כניסיון. למרבה ההפתעה, דמות האדם הייתה הוא, ולא בובה בצורת ובמשקל אדם. המוני האדם התכנסו מסביב וצפו בו קופץ את הקפיצה האחרונה. תודות ליוטיוב, קפיצתו הראשונה והאחרונה מפורסמת לכולם. והמקרה האחרון, לכל אלה שמשחקים עם הלשון שלכם, הוא בשבילכם. אלן פרינקטון היה חוקר פרטי, והוא נודע בשל היותו ראש השירות החשאי של ארצות הברית, תחת נשיאתו של אברהם לינקולן. בנוסף הוא מפורסם בשל נסיבות מותו. הוא מת כתוצאה מזיהום שהתרחש כשהלך ברחוב, מעד ונשך את הלשון. אוקיי חברים, זה הכל להפעם. אנחנו היינו ספייסי גאטס. אם יש לכם רעיונות לסרטונים שאתם יכולים להציע לנו, אז אנחנו נשמח, אבל הפעם לא על מקרי מוות. יאללה ביי!